ומהעצב נעבור לשמחה, לשיר בעוז עם דליה מעוז, החייאת השירה העברית בערבה. ביום עצמאות ה-63 לישראל ישירו יחד סבים עם הנכדים שירי קוממיות ואהבת הארץ. והכל בזכות דליה, אז תודה. אני חושבת שזה חשוב לשיר כי אתה יכול להוציא את כל השמחה שלך ואתה יכול פשוט להיות איך שאתה רוצה כשאתה שר. כשמדינת ישראל חגיגה 60, אחרי איזה כינוס שהיה בבית ספר, מרגלית הציעה שכל כיתה שתבוא עם הכי הרבה שירים על מקומות בארץ תזכה במשהו. עבדתי עם מילה אלדר בכיתה א', והיא אמרה לי, יאללה, תתחילי ללמד. התחלתי לחפש שירים עם שמות של מקומות בארץ, וככה זה התחיל. חדש בויקי לגליל. כתב את המילים אהוד מנור ואת הלחן יאיר רוזנבלום. מי יודע איפה נמצא הגליל במפה? בוא תראה. תסתכלו כולם. קח מקל, קח תרמיל, בוא איתי אל הגליל. בוא איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. אנחנו לומדים שירים, מילים חדשות וכל מיני דברים כאלה. לימדתי אותם שיר, וראינו שזה נקלט מאוד מהר ומאוד בהנאה. ושמענו אחר כך את הילדים שרים כשהם חיכו לאיזה שיעור או בטיולים. וזה תפס תאוצה, וכולם התחילו לשמוע את זה. ושנה אחרי זה כבר מרגלית מסדה את זה בשתי כיתות, ונתנה לי שעות ממש ללמד בכיתות. בעצם אם אני כועס, אז לפעמים זה מרגיע אותי, או שזה מוציא אותי לשמחה, וזה כמו, זה כאילו לעשות משהו שאתה אוהב. אתה אוהב לשיר, אז זה כיף. קח מקל, קח תרמיל, כמה שמות של מקומות בארץ מוזכרים בשיר הזה? 8? בוא תקריא לנו אותם. כל הכבוד. תגיד לנו איזה מקומות. יש לנו שירים עם דליה, לפעמים אנחנו שרים אותם גם בטקסים, שהיא מלמדת אותנו שירים מיוחדים, וזה נחמד לשיר איתה. קום והתהלך בארץ, ותרמילו כמקל. אני אוהבת את השירים של דליה, כי יש שם מילים מפעם שמזכירים לכל מיני מקומות מפעם. הכוונה שלי היא גם שילמדו את מפת הארץ, גם פירושים של המילים הקשות, כי רוב השירים זה שירים ישנים שיש בהם מילים שהם לא כל כך מכירים. והשנה כבר הרחבתי לכיתות שכבר למדו שירים יותר כלליים, עדיין המגמה היא אהבת הארץ. השיעורים של דליה מצוינים, דליה נכנסת לכיתות, הילדים מאוד מאוד אוהבים את מה שהיא עושה. היא מלמדת שירים ישנים, שירים שאנחנו וההורים שלנו גדלו עליהם. היא מחזירה את הרעה ליושנה. מאוד מאוד נעים לשמוע, מאוד כיף, מאוד מרשים לשמוע ילדים בכיתה א' וב' ג' שרים לצפון באהבה או ים שלתי. והשיר היפה והמדהים שנכתב עליו הוא הער הירוק תמיד, שכתב אותו יורם תיארלב. הוא גם גר וחי את ילדותו בצל הכרמל בקיבוץ יגור. אני מזמינה את ילדי כיתה א' המדהימים עם דליה לשיר לנו את השיר. זה פשוט לא יאומן. השירים הכי פופולריים בכל הזמנים, כמו שאומרים, בכל הכיתות, זה חתך, זה סימונה מדימונה ואדון עולם. אין סימונה מדימונה, אין...
אני רוצה רגע להפסיק אתכם. גם בסימונה מלימונה, וליבי לרון ירונה. ובשיר הזה שלמדנו היום, כאן הרוח, רון טרון. זו אותה מילה, נכון? לרון זה לשיר. אז גם ללב שלו בשיר סימונה מלימונה הוא שר לה, וגם פה הרוח, רון טרון. אם זה קום והתהלך בארץ, גם אם אין מקומות ספציפיים, או כך מקל כך תרמיל, וגם שירים כמו גוונים, או השיר על כל אלה שאין בו שמות של מקומות, אבל אני חושבת שזה שירים שילדים כבר לא פוגשים, לא שומעים אותם ברדיו, אפילו בדיסקים. אדון עולם זה השיר שהכי אהוב. עכשיו אני יודעת שחלק מהגימיק שלו זה המהירות המשתנה בין כל פעם שחוזרים על השיר, אבל פשוט אין כיתה שלא אוהבת את השיר הזה ולא מבקשת תמיד לשיר אותו. אני מאוד אוהבת את הפרויקט הזה, אני חושבת שזה פרויקט חשוב, מאוד מעשיר את הילדים, הן מבחינת אוצר מילים שהם לומדים, לראות את הילדים שרים, את השירים, שאפילו לא אני גדלתי עליהם, ההורים, זה פשוט מדהים לשמוע אותם בטיולים, ובכלל, כל הנושא של ארץ ישראל עולה בשירים, הם עובדים מול מפה, מכירים מקומות, שומעים על אתרים חדשים, או אתרים שביקרו בהם, בעיניי זה מרתק ויפה. וצריך להמשיך עם זה עוד הרבה. אני אוהבת את ולהתהלך בארץ, כי יש בזה מילים מאוד מאוד יפים בעיניי, שורי לכנרת, ואני מאוד רוצה כבר להיות בכנרת. אני מרגיש שהשירים מסמכים את כולם ומענים אותנו ויותר כיף ככה, וגם כל הזמן שהיא מלמדת אותנו אז אנחנו כל הזמן שרים את זה בבתים שלנו ומלמדים גם אחרים. התגובות מהקהילה הן פשוט מחממות לב. זה מתחיל כמובן מהסבים והסבתות שהילדים באים אליהם עם השירים האלה וזה מחזיר אותם אחורה והם שמחים לשיר איתם את זה, וגם ההורים מתפעלים. רואי הבן שלי שר בעוז מכל הלב והנשמה, וזה כל פעם מרגש מחדש לשמוע אותו שר על אליעזר בן יהודה, והכי הכי מצחיק והכי מרגש זה לראות את העיניים שלו נפתחות כשהוא מגלה שגם אני מכירה את השיר הזה. ומה אם גם את מכירה את זה? אז בואי נשיר גם את זה, ובואי נשיר גם את זה. בדרך חזרה לטיול להר סדום, מה עשיתם כל הדרך? הם שרו את השירים היפים והאהובים שדליה מעוז לימדה אותם, הם לא ויתרו על שום שיר. התחלנו מאדון עולם ועברנו לגוונים, את שירנו כתבנו, והם שרו, הם לא פספסו מילה. אני מוכרחה לספר דבר אחד. לפני כמה שנים כיתה ב' יצא לטיול שנתי, והנהג, והם שרו כל הדרך את השירים, והנהג ממש התעלף מרוב תדמה. מאיפה הם יודעים שירים כאלה? זה גם יותר כיף לשיר וגם יותר מלמד לשיר טוב. אני אוהב את השיר גם קום והתהלך בארץ ואת ים שלתי. לחוג של דליה נשיר בעוז עם דליה מעוז, ולנוכחות שלה בכיתה התוודענו כבר בכיתה א', כשניר הלך לכיתה א', וחזר וסיפר לנו על החוג, ויותר נכון הוא לא סיפר על החוג, אלא הוא שר בבית את השירים. שלא עלה על דעתנו שילד חוזר הביתה ופתאום מתחיל לשיר נשיר השיר, איזו ארץ יפה. כי אני בתור ילדה כל כך נהניתי בשיעורי זמרה, וזה משהו שבשנים האחרונות לא היה, לא נראה בבתי הספר. לפחות שהייתי סטודנטית לא נתקלתי בזה. כשהגעתי לערבה, פתאום גיליתי שפה
דליה ממש חיה את זה, אישיות בפני עצמה, היא עושה את זה כל כך יפה עם הילדים, ובעיניי זה מבורך, מבורך, מבורך. שם סבתא בנגב, הם מתים על השיר הזה, ספרי לי, ספרי לי, איזו מעשייה. כל הדרך, ההורים לא הבינו מאיפה זה בא, אז אמרתי להם, זה לשיר בעוז עם דליה מעוז. זה ממש נכס, הם יודעים את המילים, שאלתי אותם, היה שם שלף ואלמוני וכל מיני. מפתיע אותנו העובדה שהוא מבין את המילים של השירים. השפה שהיא שפה לא תמיד קלה ולא כל השירים זה שפה, זה מילים יומיומיות שאתה מצפה מילד בכיתה א' להבין. הוא לא רק לדע את השיר, הוא בהחלט ידע את המילים שלו ואת המשמעות שלהם. השירים של המצוינים, נהדרים, אנחנו רוצות שהם ימשיכו מא' עד ו', מא' עד י' ב' אם אפשר. דליה, יישר כוח, תמשיכי ככה.